אז מה קורה חברים יקרים? ובואו לפתוח איתי 10 סטארטרופ בברולסטארס הרגיל, למרות שאנחנו עושים על ברולסטארס צ'יטינרס. טוב, אז הנה הסטארטרופ הראשון שלנו. אוקיי, נדרון אחד. אין סיכוי לכולם. אוקיי, סטארטרופ 2. גם פה אין כלום. סטארטרופ 3. וואי, נו, זה לא זמן עכשיו. די, מי זה? אוקיי, סטארטרופ 4. וואו. אוקיי, סטארטרופ 5 חברים. אדיר. טוב, הסטארטרופ הכי טוב לבינתיים. עדיין לא יצא כלום. אוקיי, נדרון אחד. מה הסיכויים, אחי? מה הסיכויים בסטארטרופ 6 לעשות פה איזה משהו? אדיר, עוד פעם אדיר. אוקיי, סטארטרופ 7. סטארטרופ 8. סטארטרופ אחרון חברים. וכל מי שנהנה מהסרטון שייתן בלייק ויפרגן בסרט. ביי.